הלימוד החשוב והיקר והמרתק שלנו בספר בראשית מאת הקדוש ברוך הוא בפרק כף ג' פסוק ג' הערה טכנית השיעור מכאן ואילך מתחיל כבימות החורף בשעה 20:30 או בעברית 8:30 לא כפי שהיה עד עכשיו, זה ברבע לתשע, 20:09, כיוון שהשקיעה מספיק מקדימה, אז תפילת ערבית חזרה להיות ב7:30, אז השיעור מתחיל ב8:30. זהו. אז החל משבוע הבא, בעזרת השם יתברך אמן, נחזיר תמידין כסדרן. פרק כף ג', פסוק ג'. ויקום אברהם. מעל פני מתו וידבר אל בני חטא לאמור. מי הם בני חטא? מה? החיטים, כן. מי הם החיטים? סוג של כנענים. בדיוק התשובה שרציתי. נכון. עכשיו, הייתי רוצה להגיד מה זה כנענים. מה זה כנענים? הבנים שלך. זה בנים של חם, זה נכון. ולמה נקראים כנענים? מלשון כניעה. ארץ כנען קרויה על שמם. קרויה לארץ. הם כנענים על שם הכניעה. כלומר, יש אופי באישיות הכנענית של כניעה. כניעה למה? לא נאמר. בעצם אפשר להיות נכנע לקדוש ברוך הוא. מידה נפלאה, מידה טובה. אפשר להיכנע ליצר הטוב, מידה טובה. אפשר להיכנע לחוכמה. ואפשר להיכנע ליצר הרע. פשוט. כלומר, זה עניין של אופי. כלומר, הכניעה היא מידה בנפש, והשאלה למה מפנים אותה. הבעיה היא שכנען הוא ארור. איך כתוב בדברי נוח? ארור כנען. למה הוא ארור? כי הוא נכנע ליצר הרע. צריך לתקן אותו. איך עושים? מה אומר נוח? כדי לתקן את ארור כנען, הוא מתקן. עבד עבדי יהיה לאחיו. על ידי שהוא ייכנע לאחיו, בעלי הקדושה, מוסר, חוכמה, שם ויפת. מתוך כך יש תקווה לכנען לצאת ממצבו. כך שבעצם באופן בסיסי, הכנעניות היא מידה חיובית, אם היא מופנית למקום הנכון. ארץ ישראל נקראת בתורה בשם ארץ כנען. יפה! כן, בתורה ארץ ישראל נקראת ארץ כנען, או ארץ הכנעני. זה עוד יותר טוב, כי הכנעני, יש תוספת של ה' ויוד במילה כנען. יוד, ה', משהו אדיר. זאת אומרת שהכנעניות היא המידה הנדרשת כדי להיכנס לארץ. אם אתה מסוגל להיות נכנע לפני הבורא, יש לך שייכות לארץ. אם לא, אז לא. מה זה? אבל אחד מהבנים של כנען שמו חטא. בני חטא, החיטים. מה פירוש המילה חטא? מלשון חטא, בלשון שמי שחטא. זה היה נכון אם חטא היה כתוב בתת. אבל חטא כתוב בתו. חטא, תו. אם כן, מוכרחים לתת פירוש אחר. מה פירוש המילה חטא בתו? פחד. איך אתה יודע? חיטת. יש עוד אפשרות לדעת, כי ירמיהו גם אמר. אבל, גם לפני שירמיהו אמר, חטא משון חיטת, מוראכם וחיטתכם אתן על פני כל הארץ. החיטת זה הקיצוניות של הכניעה. כלומר, חטא הוא הכנעני האולטימטיבי. זאת אומרת, הנכנע שבנכנעים. והם, כן, יושבי חברון. המקום שבו צריך לקבור את שרה. עכשיו, ברגע שאברהם קונה לו אחוזת קבר, אצל בני חטא, הוא קנה לו אחיזה בארץ ישראל. כי התנאים של על ישיבה בארץ, זה הכנעניות והחיטיות. זאת אומרת ש... אגב, איך אומרים כניעה בשפה הערבית, מישהו יודע? אסלאם. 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 כן, זה כניעה.
כן, זה תכונה בנפש, להיכנע לפני האלוהות. זאת לא אמנם התכונה האחרונה, על גבי זה צריך להוסיף גם אהבה. אבל כנקודת התחלה זה לא רע, להתחיל מהכניעה. מהכניעה, חיטת, מתוך כך מגיעים לאהבה. אברהם, שלמד משרה את מידת הדין, והוא צריך על ידי קבורתה לקנות אחיזה בארץ, מבקש מבני חטא שיתנו לו אחוזת קבר. עכשיו אני רוצה קצת להוסיף ידיעות שיש לנו מן ההיסטוריה הכללית, זאת אומרת מידיעות חיצוניות לתנך, שבימי קדם, במיוחד אצל בני חטא, רק למי שיש לו אזרחות מלאה של הארץ, יש זכות לאחוזת קבר. כלומר, הבקשה של אברהם לקנות אחוזת קבר, היא בקשה להפוך לאזרח הארץ. ואת זה צריך לבסס. צריך שהוא יראה שיש לו זכות בדבר הזה. בואו נראה מה אומר אברהם לבני חטא בפסוק ד'. גר ותושב אנוכי. המילים גר ותושב הם מילים הופכיות, מנוגדות זו לזו, אנטיתטיות. יש פה סתירה פנימית, אנטינומיה. הרי גר זה מי שזר. תושב זה מי ששייך. אז איך אפשר להיות גם גר וגם תושב? זה תרתי דסתרי. הכיצד? אלא מה? אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מהו האדם בעולם? האדם בעולם הוא גר או תושב? הוא גם וגם. אנחנו תושבי העולם מצד הטבע. הרי מה מקיים אותנו? תפוחי האדמה, נכון? גם בטטות, יש כל מיני סוגים. אנחנו חיים מכוח הרבה דברים של שייכות לטבע, נכון? גם האבולוציה, הרביעה, הרבה דברים בעצם מצד הטבע עושים אותנו תושבי העולם. אבל מצד הנשמה אנחנו זרים לגמרי פה. הנשמה יש לה נוסטלגיה אל עולם אחר. היה גוי אחד בשם אלבר קאמי, שכתב ספר בשם הזר. מה זה הזר? זה האדם. האדם חש זרות בעולם. אז יש כל מיני אופנים איך להסביר את הזרות הזאת. על מה שלא יהיה, האדם חש זרות. מצד הנשמה. כלומר, בעצם מה שאומר אברהם, גר ותושב אנוכי. זה מה שאני. אני גם גר וגם תושב. גם רבי יהודה הלוי, באדוני נגדך כל תאוותי, אומר, כגר תושב אני על גב אדמה, ואף כי בבטנה נחלתי. כלומר, אני בעולם הזה גם גר וגם תושב. זהו המעמד הפרדוקסלי הקשה של האדם. האדם הוא גם גר וגם תושב. זה יפה מאוד מה שאומר אברהם. מה זה נוגע לבני חטא? אומר להם אברהם, גר ותושב אנוכי. עמכם, גם אתם כאלה. כלומר, אני באתי ללמד אתכם שאתם ואני אותו דבר. כמו שאני גר ותושב, אף אתם גרים ותושבים. גם הקדוש ברוך הוא אמר משהו דומה בפרשת בהר, כי גרים ותושבים אתם עמדי, כי לי הארץ. היה מבאר הרב יהודה אשכנזי, אם אתם גרים בארץ, אתם תושבים עמדי, אם אתם תושבים בארץ, אתם גרים עמדי. כן. מה הם חושבים? אני עוד לא יודע. אני בינתיים יודע מה שאברהם אומר. מה הם חושבים? יש סיכוי טוב שאני יודע את זה בפסוקים הבאים. אולי. אני עוד לא יודע מה כתוב. אני מתקדם עם עיניים סתומות. אבל בינתיים ראיתי את האור של הפסוק הזה. גר ותושב, אנוכי עמכם. מכוח זה, מכוח ההכרה שאני גיליתי לכם, שאתם גרים ותושבים כמוני, אז יש לנו שותפות. תנו לי אחוזת קבר עמכם וקבירה מתי מלפניי. ויענו בני חטא. יש להם מה להגיד. ויענו בני חטא אברהם נאמר לו, שמענו אדוני, נשיא אלוהים אתה בתוכנו. ומה אתה מדבר ככה, בגלל שאתה
נשיא אלוהים. אתה משהו מיוחד, אתה חייזר. אנחנו לא כאלה. אנחנו רואים בהמשך שהם עם הארץ. אנחנו עם הארץ. אתה נשיא אלוהים, אין קשר. הפער גדול מדי בינינו לבינך. יותר מזה, מאחר ואתה נשיא אלוהים, לא מגיע לך אחוזת קבר. זה קטן עליך אחוזת קבר. אין מה שהוא אומר, במבחר קברנו כבר את מתיך. אחוזת קבר לא תקבל. אתה יכול לקבור אצלנו, אין בעיה, איש ממנו את קברו לא יכלה ממך מקבור מתיך. ויקום אברהם וישתחו לעם הארץ לבני חת. כלומר, הוא הבין שהם עם הארץ. כלומר, סיכוי לקבל מהם משהו, אין, כי הם מסרבים לקבל את משנתו, האומרת שהאדם הוא גם גר, גם גר וגם תושב. עד כאן מובן? אז זה ברור מה שהם אומרו. כן, בזה שהם אמרו, נשיא אלוהים אתה בתוכנו, אז אברהם מיד זיהה אותם כי עם הארץ. העם של הארץ. מעניין, איך הגויים נקראים אצל חז"ל? אומות העולם. למה קוראים להם אומות העולם? כי הם אזרחי העולם. אז אם הגויים זה אומות העולם, בגלל שהם באים מן העולם, כי הם אזרחי העולם, תושבי העולם, אז היהודים, מה הם? הם זרים. כן? כלומר, היהודי מוציא את העולם מן היציבות שלו. יש ביטוי של פיכטה, שבו הוא מדבר, היהודים הצוענים וכל מה שזז. זאת אומרת, מה שמפר את היציבות, הרי הגל הגדיר יפה מאוד מה זה אומה. אומה זה ישות מדינית שיש לה ארץ, שפה, תרבות משותפים. נו, אז היהודים לפי זה לא עם. אבל יש עם יהודי, אי אפשר להסתדר איתם, צריך למחוק את זה. כלומר, באיזשהו מקום יש הזמנה לשואה. כלומר, השואה היא הבקשה להחזיר את הסדר למקום. כל הדבר הזה שמוציא את האדם מן ההרגשה של השייכות אל הטבע באופן מלא, זה היהודי. אז מה שאמרו לו, תראה, אתה רוצה לקבור את המת, מתים דווקא אנחנו מקבלים, מתים יהודים זה בסדר, אין לנו בעיה. כן, רק אל תחשוב שיש לך אחוזת קבר. כן, מה אתה רוצה? העולם, אצל חז"ל בדרך כלל זה לא יגיד לעצמם, אתה מדבר על העולם הטבעי? האם אצל חז"ל עולם זה מידת זמן? ככה אתה שואל. כלומר, אתה שואל האם חז"ל ממשיכים את הסגנון התנ"כי, שבו עולם זה יחידת זמן, או שמה הם מאמצים את הסגנון היווני, שבו עולם זה הטבל, הקוסמוס. כן, מה אתה אומר? כן, זה נכון. זאת אומרת שבתנ"ך, המילה עולם זה נצח בזמן, מן העולם ועד העולם, או לעולם ועד, גם את העולם נתן בליבם, אבל באצל חז"ל, עולם זה מונדוס, קוסמוס וכדומה. כן. אצל חז"ל אמר הארץ דווקא היה יהודים שהם חוטים ברוחנית. נכון, גם פה. אבל פה זה גויים. זה גויים, נכון. אז מה, גם בישראל יש גם הארץ? גם בישראל יש עם הארץ. כלומר, זה הגוי שביהודי. מה? זה כינוי גנאי ממש. זה כינוי גנאי אצל היהודים, עם הארץ, נכון? טוב, אז אם כך, פה אני לא בטוח שזה לגמרי גנאי, אבל זה מתאר את המרחק שיש בין אברהם לבין בני חת. הוא נשיא אלוהים מבחינתם, והם עם הארץ. מה? זה בעיה. אברהם לא רצה שהם יהיו עם הארץ, הוא רצה שהם יהיו גר ותושב, כמוהו. גר ותושב אנוכי, הוא הוסיף על זה מילה יפה, עמכם. נכון? זאת אומרת, הוא בהתחלה בא עם תזה שאין הבדל בינו לבינם. הוא הראשון שגילה שהוא גר תושב, והוא אומר, אני בא ללמד גם אתכם את זה, שאתם גרים ותושבים. נכון? והם אמרו, לא, אתה נשיא אלוהים ואנחנו עם הארץ. הם סירבו לקבל את משנתו. כן, בבקשה, אדוני. מדוע הם לא רצו לקבל? אינני יודע. אני יכול לתת השערות. השערות זה טוב, אבל זה לא כתוב. אני הולך רק על מה שכתוב. אני, מה יש להיות כתוב, אני לומר. אני ללמוד. אבל, בכל זאת, תכן לומר, מדוע האדם מסרב לקבל את הגורל של גר ותושב? בגלל האחריות שזה מטיל על האדם. גם בגלל המתח האדיר שזה מכניס את האדם אליו, שהוא בנוי משני מוקדים, מוקד טבעי, מוקד נשמתי. זה קשה מאוד לחיות ככה. כן. מי צודק, אברהם או בני חת?
זו שאלה מרתקת. מי צודק? האם אברהם או בן חת? מה אתה אומר? למה שאני אעשה את כל העבודה? יאללה, נו, תגיד, מה? כלומר, אברהם רוצה להקדים את הזמן. כלומר, הוא מזהה את מה שהם עתידים להיות. כן, הרי אנחנו מלמדים את העולם כולו ונברחו בך כל משפחות האדמה. אז יש מטרה. רק שאברהם נתקל בקרקע האיחור שיש במציאות. במציאות זה עוד לא כך. זה, שוב, זה הכאב שרואים לו כל עורך התנך, שיש התוכנית ויש המציאות. כן, בבקשה. טוב. אז מה עושים? כדי לפתור את הבעיה. אברהם לא רוצה לקבור בסתם קבר, רוצה להבין מה זה קברנו. בימי קדם, מה שהיו עושים, כשמישהו היה מת, היו קוברים אותו בקבר המשפחתי. היו מחכים שנה שלמה, אחר כך היו מוצאים את העצמות, אחרי שהבשר נעקל, ואת העצמות היו שמים בקופסה קטנה מחרס, הנקראת גלוסקמה. זה לא היה תופס הרבה מקום, היו מניחים את זה ליד הקופסאות של העצמות של המשפחה. אבל הקבר היה מקום בעצם של קבורה זמנית. זה בעצם מה שהם אומרים לו. קבור את מתיך במבחר קברנו. בכל מקרה, אחר כך אתה תוציא משם את העצמות. כן. זה המקום שנאסף אל אבותיו? לכל שזה נאסף אל אבותיו, משהו של ליקוט העצמות? אולי, אינני יודע. טוב, וידבר איתם למור. אז צריך למצוא פתרון. אם יש את נפשכם לקבור את מתים מלפניי, שמעוני ופגעו לי בעפרון בן צוחר. מאיפה הוא צץ האיש הזה? עפרון בן צוחר. מה זה השם הזה? קודם כל עפרון. מאיפה זה בא המילה עפרון? עפר. עפר זה היסוד הנמוך ביותר במציאות. צוחר, מה זה צוחר? זה לבן בוהק. כן, צמר צחר, זה הכוונה, צמר נקי לגמרי, מבריק כזה, בוהק. מה? כן, וישתחו, והוא רוצה כנראה, הוא מזהה אצל עפרון, מישהו שהוא עפר בן אור, חושך בא מאור. כלומר, האבות אבותיו של עפרון היו במעלה עליונה, אבל נפלו. מי זה אבות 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 אבותיו של עפרון? מי זה הראשון מכל האבות של עפרון? מי האבא של עפרון? מי האבא של צוחר? הסבא של עפרון. מי הסבא של הסבא של עפרון? הסבא רבא שלו, נכון? עד איפה זה מגיע? אדם הראשון, יפה. אז מי האבא הראשון של משפחת עפרון? אדם הראשון, יפה. אדם הראשון הוא צוחר. מה ההבדל בין כל אדם? אני לא יודע, אני לא יודע אם כל אדם נפל. אבל אצל עפרון זה נפל מאדם עד העפר. לכן חז"ל אמרו שאברהם ידע שאדם הראשון קבור במערת המכפלה. זאת אומרת, הוא מחפש שם את הזהות אדם, והוא מאבחן שאצל בנחת האנושיות נפלה. נפלה מלהיות גר ותושב, והפכה להיות עם הארץ. אז הוא מחפש אצל מי שאצלו נמצא הניצוץ האחרון של האדמיות, אצל עפרון בן צוחר, הוא רוצה לרומם מחדש את השדה הזאת. ואז הוא רוצה לקחת על עצמו את התפקיד של האנושיות. כלומר, אברהם פותח היסטוריה אנושית חדשה, על ידי שהוא מביא אליו את השושלת האנושית שמגיעה עד עפרון. מובן? כן, מה? הם מגורשים בעצמם. זאת אומרת, הם מגרשים את עצמם מהגן עדן. כך, כן, נכון. זה לא כתוב כאן. מה שכתוב בהמשך אני לא יודע. אני, יש לי בעיה, אני מאוד מאוד ממוקד. קשה לי מאוד להרחיב אופקים. מה שכתוב, אני יודע. כן, בבקשה. כן. מה? לכאורה אפשר להגיד שיש ניצוץ, בכל אחד יש איזשהו, בגלל שהוא צאצא של אדם הראשון, יש לו איזשהו... אז זאת אומרת שאצל כולם, כל בני אדם הם עפרון בן צוחר בעצם. כן, או יותר מזה, אדם, הוא הולך לכאורה דווקא לאדם הכי נמוך, דווקא למי שהכי נפל. כן.
כן, למי שהכי נפל, כי ככל שדבר יותר נמוך, כך שורשו יותר עליון. אז דרך עפרון בן צוחר בעצם הוא מרים את כל האנושות, ולא בכדי האדם הראשון נמצא שם. זאת אומרת, אברהם מחפש את היסוד האוניברסלי בתוך בני חטא. ולכן הוא מחפש את האדם הראשון שם. כן. יפה, יוצא שעפרון הוא אישיות חיובית ביותר. אמנם הוא אפר, אבל האפר הוא היסוד של הפריון, נכון? כלומר, מזה אפשר לעשות משהו. אנחנו נראה עוד מעט איך עפרון מגיב. כן. פסוק ת' ויתן לי את מערת המכפלה אשר לו. עכשיו, תדעו לכם שאברהם מבקש מבני חטא לדבר עם עפרון, בסוף עפרון מדבר לבד. אז כנראה שזה הכל משחק מחור. כלומר, כנראה שעפרון מעוניין לעזור לאברהם. אבל אברהם צריך לעשות כאילו שאין הבנה בינו לבין עפרון, ולכן הוא פונה אל בני חטא, שהם יהיו כאילו בעלי האינטרס לדחוף את עפרון. בואו נראה. כן, אז בואו נראה מה אברהם בדיוק מבקש. הרי הוא אומר, אחוזת קבר אתם לא רוצים. נכון? אז תבקשו מעפרון טובה. מה היה הטובה שהוא יבקש מעפרון? אני עוד לא יודע. בעזרת השם אני אדע, כשאני אקרא, וייתן לי הכוונה ימכור. כן? לתת, זה לאו דווקא בחינם, זה גם כלומר, כל העברת בעלות נקראת בתנך נתינה. וייתן לי את מערת המכפלה אשר לו, אשר בקצה שדהו. בכסף מלא יתננה לי בתוככם לאחוזת קבר. אז מה בדיוק אברהם מבקש? מישהו יודע? את האחוזה? אבל מה בא האחוזה? מה הוא רוצה? איזה חלק? את המערה, נכון? איפה נמצאת המערה? איפה נמצאת המערה? אלו, אתה עם הכיפה? כן, מה? כן, איתך אני מדבר, כן? איפה נמצאת המערה? בקצה השדה. שאלה, האם אברהם רוצה לקנות את השדה? לא. יפה. זאת אומרת, הוא רוצה את המערה אשר בקצה שדהו. האם אברהם אין לו מספיק כסף כדי גם לקנות את השדה, שיהיה ככה איזה אתר, ככה לאתר קדישה, משהו כזה ש... כן? הוא רוצה דווקא את המערה ולא את השדה. אתם זוכרים שהתחלנו לשאול בשיעור הקודם, למה האחיזה הראשונה של עם ישראל בארץ ישראל היא דרך קברים ולא דרך שדות? אמרנו כי שדה, הערך של השדה זה הערך החקלאי של השדה. זאת אומרת, מידת העיבוד. אם אתה מאבד את השדה, אז אתה מראה זכות של שייכות למקום. אתה לא מאבד, בשביל מה אתה פה? מה שאין כן קברים, הקבר לא דורש כל פעילות. זאת אומרת, תושב הקבר איננו נדרש לכל מעשה, עד רבה מבקשים ממנו שלא יעשה יותר מדי בלגן. לפחות לא בין 2-4. ולכן אברהם רוצה לקנות מערה ולא שדה. כי שדה זה שטח חקלאי. מה שאין כן מערה, שהיא בטבעה משמשת לקבורה. לא, הוא רוצה דווקא אחוזת קבר. כי אם לא, אם הוא יקנה שדה, מה יגידו לו? תראה, הייתה לך שדה, קברת את אשתך בשדה. זה לא אחוזת קבר, זה בעצם שימוש לא תקני בשטח חקלאי. אתה בעצם בשדה היית צריך לנטוע עצים או לזרוע חיטה. זה שקברת את אשתך זה לא נותן לך שום זכויות על כלום. זה איך שהסתכלו על זה, ואז ממילא אברהם בזה מכיר שהוא לא תושב הארץ. הוא רוצה אזרחות מלאה. ועפרון יושב בתוך בני חטא. ויען עפרון החיתי את אברהם באוזני בני חטא. מה אתה רוצה? בתוך זה באמצע, כן. הוא באמצע בני חטא. ויען עפרון החיתי את אברהם באוזני בני חטא. לאכול באש עריו למור. מה זה באוזני בני חטא? ברור שאם הוא דיבר והוא היה בתוך בני חטא, ברור שהדברים נשמעו לאוזניים שלהם. כלומר, זה בנאלי מדי לדעת שהאוזניים שלהם שמעו. לא מובן. אלא,
כנראה שהוא מדבר כמו אבו מאזן, אבו מאוזן, סליחה. שהוא, יש לו שיח כלפי בני עמו, ויש לו שיח כלפי אברהם. אז מה שעפרון עומד להגיד, הוא לצורכי מדיניות פנימה, כלפי בני חת. באוזני בני חת, הוא עונה לאברהם. ואז יוצא שיש פה שיח כפול, שבו בני חת מבינים דבר אחד, ואברהם מבין דבר אחר. ומה קורה כאן? לא אדוני, שמעייני, השדה נתתי לך, ואני מוכר לך גם את השדה. והמערה אשר בו לך נתתיה. כלומר, אני לא מסכים למכור לך רק את המערה, אני רוצה למכור לך את השדה עם המערה. לזה לא תהיה התנגדות מצד בני חת. בני חת יאמרו, בסדר, יש מה שקרה קניין אגב, שאם אדם קנה שדה בהלכה, אז הוא קנה גם את כלי העבודה שנמצאים בתוך השדה, את המחרשה וכדומה. אז גם פה, אתה קונה בעצם שטח חקלאי, לא שטח קבורה. והמערה היא רק נספחת, והמערה אשר בו לך נתתיה, לעיני בני עמי נתתיה לך, כבר מתיך. לא מובן כלום. לעיני בני עמי נתתיה לך, כבר מתיך. וישתחו אברהם לפני עם הארץ. וידבר אל עפרון, באוזני עם הארץ, למור, אחי מטל, הוא שמעייני, נתתי כסף השדה, קח ממני וגבירה התמיתי שמה. היה נפרון את אברהם למור לו, אדוני, שמעייני. מה זה שמעייני, שמעייני? כלומר, הוא כנראה קורץ לו כל פעם. ארץ 400 שקל בני, שקל כסף בני, ובנך מהי? ואתמתך כבור. וישמע אברהם אל עפרון. אברהם הבין מה שעפרון אומר לו. עכשיו, בואו נראה. צריך כאן קצת ללמוד הלכות. איך בעלות על שטח עוברת לפי ההלכה? סודר? מה פתאום? סודר לא קונה שדה. כסף, או שטר, או חזקה, נכון? כלומר, יש שלושה אופנים של קניית שטח. או כסף, או שטר, או חזקה. מה פירוש הדבר? כסף. אנחנו מסכימים בינינו שהעברת הבעלות תעשה ברגע שהכסף יעבור ממני אליך. ברגע שקיבלת את הכסף ביד, אוטומטית, באותה שעה הקרקע הופכת להיות שלי, אני הקונה. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, לא. אנחנו נקבע שברגע שאני מעביר לך את השטר, השדה היא שלי. ואז בכלל לא משנה אם הכסף כבר ניתן, או הכסף עתיד להינתן. מה שקובע זה השטר. אפשרות שלישית, חזקה. בוא נסכים שהעברת הבעלות תהיה ברגע שאני אחזיק במקום. מה זה להחזיק במקום? אני נוטע עץ, או גודר את המקום, או מהלך לטיול בתוך המקום. זה נקרא צידי חזקה. ואז יוצא שגם אז לא משנה מתי הכסף ניתן. אם הכסף כבר ניתן, או עתיד להינתן, בכל מקרה העברת הבעלות נעשית רק בזמן החזקה. יוצא לפי זה שהכסף במקרה הזה משמש, במקרה של חזקה או של שטר, הוא משמש רק כחוב. הוא לא חלק מדרכי הקניין. זה ברור מה שאני אומר? כן? מה? לא. מה לא? למשל, נגיד, אם אנחנו מסכימים בינינו שהקניין יהיה בכסף, נתתי לך את הכסף ועכשיו אני רוצה לחזור בי, לא יכול. אבל אם אנחנו מסכימים שהקניין יעשה על ידי חזקה, גם אם נתתי לך את הכסף, כיוון שלא החזקתי במקום, אני יכול לחזור בי. אני אגיד, שמה, לא תחזיר את הכסף. בעצם אני לא רוצה לקנות. כי הכסף לא שימש כמעשה העברת בעלות. הבנת? בסדר. מה שאין כן, אם אנחנו הסכמנו שהקניין נעשה בכסף, גם אם לא החזקתי במקום, זה כבר שלי. בסדר? כלומר, השאלה המשפטית של העברת הבעלות תלויה במוסכם בין הקונה למוכר לגבי אופי הקניין. אם הסכמנו שהקניין יהיה בכסף, הכסף קובע. אם בשטר, בשטר. אם חזקה, חזקה. עד כאן ברור. עכשיו, שימו לב שבכל הפרשה הזאת, השטר בכלל לא קיים. אין פה שטר. אתם יודעים למה? כי הם לא ידעו לכתוב.
פשוט לא ידעו לכתוב. הכתב עוד לא מומצא באזור הזה. נכון שהכתב היה הדבר שכבר היה בשימוש בכל המזרח העתיק, כתב היתדות, אבל באזורים הרריים התרבות הייתה מפגרת יותר, וסביר להניח שבני חטא לא השתמשו, לכל פנים לא בשימוש קבוע, בכתב. ולכן השטר פה לא קיים בפרשה. אבל מה שכן קיים זה הכסף. והשאלה היא, מתי יחול קניין השדה? מה אתה רוצה? אברהם ידע לכתוב. אבל זה לא בשימוש, הכתב איננו בשימוש אצל בני חטא. אני מניח שאברהם ידע לכתוב, הוא בא בכל זאת מאורכזדים, אזור מתורבת מאוד. מה? כתב ספר יצירה, לפחות אמר אותו, כן. אבל זה לא הנושא שלנו כעת. אני מבקש לא לסתות בכוונה, אני מאשים אותך בכוונה, בכוונת זדון, לסתות מהנושא. עכשיו, בואו נחזור לעניין. השאלה היא, מתי יחול קניין השדה? בעצם יש פה תחבולה. אברהם אומר, בעצם עפרון אומר לאברהם, בואו נעשה כאילו שהכסף קונה. כן, כי הרי בני חטא, כשהם יראו 400 שקל כסף, יגידו, וואה, סכום כזה. סכום כזה בטח עושה את הקניין. אבל ביני ובינך, הרי מה היא? יהיה ברור, אנחנו, יהיה מוסכם בינינו, שהעברת הבעלות תעשה על ידי חזקה. עכשיו, מה זה משנה? כי השאלה, אם באמת אברהם קונה את השדה רק על ידי שהוא מחזיק בשדה, אופיו של השטח יהיה תלוי בסוג החזקה. איזה חזקה יכולה להיות על השדה? אם אברהם יאבד את המקום, אז בעצם זה מברר שהוא קנה שטח חקלאי. אבל אם דרך החזקה של המקום זה קבורה, בעצם זה הופך רטרואקטיבית את כל המקום כולו, כולל השדה, לבית קברות, לאחוזת קבר. ובנחת לא יתנגדו, כי הם יחשבו שהקניין הוא על ידי הכסף. רק אחרי שאברהם יקבור את שרה, אנחנו נפרסם לעיני כולם שבעצם התכוונו שהקבורה קונה. וכבר יהיה מאוחר מדי להתנגד. בואו נראה את כל הדברים האלה בתוכו. זה כתוב כך. בפסוק י' א'. לא אדוני, שמה הנה השדה נתתי לך, והמערה אשר בו לך נתתי, הנה בני עמי נתתי לך. אבל אתה קבור מתיך. הקבורה היא בעצם לא לעיני בני עמי, היא מה שיקנה באמת. פסוק י' ג' וידבר אל עפרון באוזני עם הארץ, לאמור, אחי מטל הוא שמעייני, נתתי כסף השדה, קח ממני ויקבירה את מתי שמה. בוא נעשה קניין כסף. והיה עפרון את אברהם לאמור לו, אדוני שמעייני, ארץ, 400 שקל כסף ביני ובינך מהי. כלומר, עבורי ועבורך, הכסף איננו משחק תפקיד. ואת מתך כבור, זה מה שיקבע. וישמע אברהם אל עפרון, אברהם הבין מה הוא רומז לו. וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בני חטא. 400 שקל כסף עובר לסוחר, זה באוזני בני חטא. ואז כאן, איך נעשה את העברת הבעלות? יש פה פסוקים כפולים. ויקום, פסוק י' ז', ויקום שדה עפרון אשר במכפלה אשר לפני ממרא. השדה והמערה אשר בו, וכל העץ אשר בשדה אשר בכל גבולו סביב. שימו לב להדגשת האופי החקלאי, שדה, מערה שבתוך השדה, עץ. לאברהם למקנה, לעיני בני חטא. לעיני בני חטא, הם חושבים שזה מה שקנה בכל בעיה שערו. ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו ואל מערת שדה המכפלה על פני ממרא היא חברון בארץ כנען. ורק אז, ויקום השדה והמערה אשר בו לאברהם לאחוזת קבר מעט, קבר מעט בני חטא. עד כאן מובן? מה? מה לא מובן? זאת אומרת, אברהם בהתחלה חשב שמספיק לקנות את השדה בלי המערה, כי אז הוא חושב שאז לא יתנגדו בני חטא, וגבירה מתי שמה, ואז זה יקרה אחוזת קבר. מסביר לו עפרון, לא, זה לא יקרה אחוזת קבר כל זמן שאתה לא קובר במערה, כל זמן שהקבורה היא לא ההחזקה של המקום. אבל הוא חשב שאולי לא יסכימו.
ולכן עפרון הולך לקראתו של אברהם. עכשיו, לפי מה שאני מסביר כאן, יוצא שעפרון הוא אחלה גבר. כזה סימפטי, נכון? הוא בסדר, הוא רוצה לעזור לאברהם, ואפילו הוא הצליח, שיתף פעולה, משת"פ גמור. מה? יש שם עיר השמיים, כן, נו. אז זה סותר אולי מה שאתם מורגלים, שהמדרשים מדברים על עפרון, כאחד לא הכי הכי, נכון? דיבר מעט, דיבר הרבה, עשה מעט, ואפילו מעט לא עשה, נכון? ובסוף לקח לו כמה, סכום כסף רציני והכל, נכון? אז הפירוש שאני אמרתי הוא לא לפי המדרש, הוא לפי הפשט. כן, בבקשה. כן, בני חטא מוכרחים, כן, להכיר בזה שיש לאברהם אחוזת קבר, אז יש לו אחיזה בארץ. אבל עכשיו אזרח הארץ, כן. מה ההתנגדות של בני חטא שהוא לא יקנה דווקא אחוזת קבר? למה בני חטא מתנגדים זה שהוא יקנה אחוזת קבר? כי הם לא רוצים נשיא, הם לא רוצים נשיא אלוהים. הנשיא אלוהים הזה הוא מטריד את מנוחתם. כן, זה בדיוק העניין. זה... לא, שדה זה אף פעם לא אחיזה מוחלטת. כי השדה... מה? אם הוא יקנה מה? אבל הם לא רוצים שזה יחשב כאחוזת קבר. יגידו שבסדר, הוא קבר את אשתו בשדה. הסך הכל זה שטח חקלאי. ואז אני מסביר. הם חושבים שזה המערה כנספח לשדה. ואז יוצא שהמערה היא בעלת אופי חקלאי אף היא. בגלל שהיא נספחת לשדה. ואילו כאן, על ידי שהחזקה של הקבורה היא זו שקונה את המקום, וזה מברר את אופיו של המקום כאחוזת קבר. מובן? בבקשה. מה האינטרס של עפרון? עפרון הוא רוצה להיגאול את עצמו. הוא רוצה להיגאל על ידי אברהם. כי הרי הוא מכיר בזה שהוא עפרון בן צוחר. כן, בבקשה. נכון. האם הכנעני? אינני יודע אם הם יודעים שזה המקום של אדם הראשון. אבל ברור שעפרון יודע. שעפרון מרגיש שמשהו מהצלם אלוהים שבאדם הלך לאיבוד אצל בני חטא, ושאברהם הוא בעל הפוטנציאל להרים את זה. האם אברהם יודע? תראה, ברור, הוא כל כך רוצה את המקום, זה סימן שהמקום משמעותי עבור. כן. בתוך בני חטא, נו אז מה? זאת אומרת שהוא יש לו תפקיד חשוב שם. הם לא רוצים, הם אמרו לאברהם שהוא נשיא אלוהים. והם לא רוצים לתת לו אחוזת קבר, ראינו את זה. נשיא אלוהים זה מטריד את המנוחה. הם טוב להם בלהיות עם הארץ. הם אומרים, תשמע, טוב לנו ככה, מה אתה מבלבל את המוח? זה חבל. לא, זה שהוא יש שם זה בסדר כל זמן שהוא לא תובע אחיזה בקרקע. בסוף הם נוחרים לו על ידי התחבולה של עפרון. עפרון הוא זה שסייע, והם בעל כורחם בעצם נפלו קורבן לתחבולה המשפטית. בסדר? זה אגב אומר שכדי לקנות את ארץ ישראל, לפעמים צריך תחבולות, כן? נשיא אלוהים, הכוונה שאתה משהו משהו, לא מפה, יוצא מן הכלל. כמו שהשופט נקרא אלוהים, מה שמעל הטבע כזה. כן, מה אתה אומר? למה אברהם קנה דווקא בחברון ולא בירושלים? חברון היא, כלומר מערת המכפלה, היא לפי המסורת של חז"ל, מקום קבורתו של אדם הראשון. כלומר, הנקודה האוניברסלית תמונה שם. והוא רוצה לתקן את העולם כולו. הוא רוצה להיות ההמשכיות של האנושיות הכללית. למה זה שם? כתוב בפרשת שלח, וחברון 7 שנים נבנתה לפני צוען מצרים. כלומר, יש איזה יחס בין חברון לבין מצרים. חז"ל אומרים, מי בנה את חברון? חם. אבי כנען הוא זה שבנה את העיר חברון עבור כנען בנו. כלומר, זהו
הייתי אומר, הראשוניות ההתיישבותית של בני חמה. בני חם הם אלה שגונזים בתוכם את הכוחות החיוניים שמהם צומחת כל תרבות. ולכן מצרים נקראת בפיו של יוסף בשם ערוות הארץ. הערווה זה המקום שממנו באים החיים. החמה, מה שחם, זה נושא את האנרגיות. וזה המקום שמחבר חברון. חברון היא אחד ממקומות מגבוריו של אברהם. אבל אברהם ישב בבאר שבע. ויבוא אברהם, איפה הוא בא? מבאר שבע. נכון. טוב, כן. למה השדה היא קמה? קמה כמעט תקומה הייתה לה, אמרו חזל. שכלומר, אם מה שקם, סימן שזה עכשיו שכב. אז השדה שכבה, זה שכבה, היא הייתה נפולה. האנושות נפולה. דרך אברהם היא קמה. יש לה תקומה. כן. אתה אומר ככה, אתה הבנת מתוך דבריי, אני לא יודע מאיפה הבנת. בסדר, מותר לי גם כן לפרש את דבריך. אתה הבנת מתוך דבריי, או לא יודע מאיפה הבנת, שחברון היא אוניברסלית וירושלים לאומית. ואז לכאורה היה צריך לפי זה שדוד קודם כל ימלוך בירושלים ואחרי זה בחברון, כי אנחנו מתחנכים לזה שצריך להתחיל מהלאומיות ואחר כך לאוניברסלית, נכון? אבל מניין לך שירושלים היא לאומית? כי מציון, כי מציון תצא תורה, ודבר השם ירושלים. מי אמר את זה? ישעיה הנביא. בפיו של מי הוא שם את זה? של אומות העולם, נכון? זאת אמירה, כלומר ירושלים זה אוניברסלי בריבוע. אם חברון זה אוניברסלי, ירושלים זה אוניברסלי בריבוע. מה ההבדל ביניהם? שאצל בחברון נמצאת האוניברסליות מצד הטבע הראשוני של האדם. בעוד שבירושלים זה מצד היסוד הנשמתי של האדם. מה? נכון. לכן דוד מתחיל בחברון, אחר כך עובר לירושלים. כן? בדיוק. חזקה. גבורה. כן, כן. זאת אומרת, אברהם ניצח בזה שעכשיו התברר שיש לו אחוזת קבר ולא סתם שדה. מה שהתפרסם. לא, אחר כך שאלו את אפרון, שאלו אותו, תגיד, בעצם מתי הכריחה לקניין? מה הסכמתם ביניכם? הוא אומר, הסכמנו שזה בזמן הקבורה. אז הם לא יכולים להתנגד. טוב. אבל בעצם אברהם ואפרון שיתפו פעולה, זה עם זה. טוב. מה? לא שומע. הקניין היה גר ותושב. יפה. לא רק אברהם היה גר תושב, וגם הקניין היה גר תושב. טוב, עכשיו מתוך כך, אני רוצה להבין פה משהו. בואו נסתכל שוב בפסוק ד'. גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם, ואקברה מתי מלפניי. פסוק ו', שמענו אדוני שיהיה אלוהים אתה בתוכנו, מבחר קברנו, קבור את מתיך. איש ממנו את קברו לא יכלה ממך, מקבור מתיך. האם שמתם לב שהדגשתי משהו? הדגשתי את הביטוי הכפול, קבור ומת, נכון? וקבר המתי, לקבור את מתי, קבור מתיך. כמה פעמים היה לנו? שלוש. פסוק ז' ויקום אברהם ישלחו לעם הארץ לבני חת, פסוק ח' וידבר איתם לאמור אם יש נפשכם, לקבור את מתי. כמה יוצא? ארבע. ארבע, יפה, אתם יודעים לספור. פסוק י' א'.
לא אדוני שמעייני השדה נתתי לה ומהר אשר בו לך נתתי עליני בנימין נתתי עליך כבור מתך. חמש. פסוק י' ג' וידבר אל עפרון באוזני עם הארץ אמור אחי מה תלו שמעייני נתתי כסף שדה כך מיני והקברה את מתי. שש. תדבב. אדוני שמעייני ארץ 400 שקל כסף ביני ובינך מהי ואת מתך כבור. שבע. אבל לראשונה פה, זה הפוך. קודם כל מתך, אחרי זה כבור. עד עכשיו היה כבור, מתך. עשר הכל שבע פעמים. יש מושג בפרשיות התורה שנקרא מילה מנחה. זה רעיון שרוזנצוויג ושותפו בובר העלו, שבכל פרשה של התורה יש מילה שחוזרת על עצמה שבע או עשר פעמים, והיא המילה המנחה שמסבירה את הפרשה. אז פה זה אחד הביטויים, כבור מתך. בסדר, זה לא בבית מדרש. עכשיו, מה זה אומר? אומר הגאון מבילנה שקדם להם, אמר דבר מאוד יפה. הוא אמר בעצם, כמה אנשים התכוונו לקבור במערה אחרי קנייתה? אז הוא התכוון לקבור שישה, שרה ואברהם ויצחק ורבקה ויעקב ולאה. סך הכל שישה מתים שצריכים להיקבר שם, והקברה מתי, לקבור ביתך וכו'. אבל במציאות יש עוד מישהו שנקבר שם. ברוך חז"ל, העיניים הוא הראש של עשיו. יש סיפור כזה, שמה? חושים בן דק. כמובן בירושלמי ובעוד כמה מדרשים, שכאשר באו לקבור את יעקב במערת המכפלה, עמד עשיו על פתח המערה ואמר, לא, זה שלי. אמרו, למה שלך? כן, אני הבן של יצחק, בן בנו של אברהם, זאת אומרת, אני הייתי גם צריך להתחתן עם לאה, זה שלי בכלל, מה אתם... אמרו, בסדר, אבל... בכל זאת, מכרת את הבכורה, זה לא שלך עכשיו. אני מכרתי את הבכורה? כן, כן, מכרת את הבכורה, זה אפילו כתוב על שטר. אמרו, כן, על שטר? איפה השטר? תראו לי. או השטר במצרים. אמרו, בסדר, אין בעיה, אני מחכה, תביאו את השטר. שלחו את נפתלי, שהוא הילה שלוחה, לעבור את כל חצי האי סיני, להגיע עד מצרים, להביא את השטר. היה בשגרירות, היה קשה להיכנס. בינתיים, אתם יכולים להבין, כן? יעקב אבינו, ככה, הסרקופג שלו, המומייה של יעקב אבינו, ממתינה בשמש, עם כל חיילי מצרים שנמצאים שם, כל משפחתו של יעקב אבינו, מחכים שיגיע השטר, ועשיו בפתח. היה שם אחד הנכדים של יעקב אבינו, שמו היה חושים, חושים בן דן, שלפי חז"ל היה חרש. חרש באותם הימים זה בחור שלא לא מבין, לא שומע, פטור מהמצוות בעצם. אז הוא ככה חם לו, מתעצבן לו. אז הוא כאילו, אמרנו, מה קורה? בו, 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 בו. אז לא, ככה מסבירים, אבל מראים לו באצבע את עשיו שבפתח של המערה הוא מפריע. אז הוא לוקח אבן, זורק על הראש של עשיו, והראש של עשיו מתגלגל לתוך הקבר של יעקב, וככה נפטר העניין. חז"ל מוסיפים שבאותה שעה יעקב חייך. חייך לאות הסכמה. כן? עטוף במומייה, כן? ראו את הסרקופג, ככה, הסרקופג, זה פתאום שיפ! כן? כאילו, חייך. צחק. עכשיו, אומר הגר"א, זה לכן כתוב שבע פעמים לקבור את המת, אבל יש הבדל. צדיקים אפילו במיטתם נקראים חיים. אז כשקוברים צדיק לא קוברים מת, קוברים חי. אבל, אומר הגר"א, שעה לפני תחיית המתים, כל הצדיקים שהם חיים ימותו כדי לזכות את תחיית המתים. אז קודם כל קוברים, ואחרי הרבה זמן מתך. הקברה, בסוף מתי. אבל רשעים אפילו בחייהם נקראים מתים. אז עשיו היה מת הרבה לפני קבורתו, ואת מתך קבור. אבל זה מדרכי הרמז שבמקרא. אבל דבר אחד אני לומד מהסיפור הזה. סיפור יפה, אבל אני לומד ממנו משהו. חושים בן דן, זה היה בסדר לפי הלכה מה שהוא עשה? או לא? לא. מה פתאום לא? הוא פטור מהמצוות. אם הוא היה שואל את הרבנים, הוא היה אסור? רצח, לא תרצח. אבל הוא לא בתוך העסק בכלל.
לכן אצלו זה כמו כוח הטבע, כן? כאילו שהייתה רעידת אדמה או משהו כזה, זה חושים בן דן. זה אומר דבר מאוד מעניין, שבכל המהלכים הפוליטיים הגדולים, יש תמיד כוחות אפלים בלתי נשלטים שהם חלק מן המשחק. והמנהיג האמיתי צריך להיות מודע לזה. במקום לגנות ואומרים, לא כולם בהפגנה התנהגו כמו תלמידי חכמים. אז מה? אבל לציבוריות יש דינמיקה משלו. כמובן אסור להורות כן, אבל זה קורה, צריך לדעת שזה קורה. זה חלק מהעניין. חושים בן דן הוא כלול בתוך ההוויה הכללית של ההתקדמות של כנסת ישראל. מה? לא, כל טוב.